המשפחה שלי בעבר היה טעות. ט' עין ו' ט'. אבל מישהו שינה אותו לטעות. ט' עין ו' ת'. מבינים? מה זה פשוט נדבק אליי. רציתי לספר לכם שהקמתי את סוכנות הבילוש טעות בע"מ. או יותר נכון, טעות אנוש בע"מ. את המילה אנוש הוספתי לשם החברה בגלל שיש לי שותף לעסקים וקוראים לו אנוש. מדובר בסוכנות הבילוש הטובה בעולם. אבל אל תטעו, ההצלחה לא הגיעה בן לילה. תאמינו לי, נאלצתי לעבור כמה וכמה מכשולים בתחילת דרכי. למשל, אמא שלי, שלא מבינה שבשביל שאני אצליח להשקיע את המקסימום בחברה החדשה, עליה לסלק ממני את כל הסחות דעת שמבזבזות לי את הזמן. כמו למשל, בית ספר, בסעיף הזה היא לגמרי נכשלת. מכשל נוסף הוא רולו, החבר הכי טוב שלי. הוא אידיוט אמיתי. הוא לא חכם במיוחד, אבל יש לו ציונים טובים. ומה הפלא? הוא הרי לומד בטירוף. או תקראו עליו הרבה בהמשך. הוא טיפוס מיוחד ומוזר. זה בטוח. וכמובן, טוב הקוטב שלי, אנוש. זוכרים אותו? השותף שלי לעסקים, דוב קוטב ששוקל 700 קילו. גם עליו עוד יסופר לא מעט בספר. הספר טימי טעות הוא בעצם תיעוד היסטורי של חן שיקי בלש. הוא מתעד את הסיפורים מאחורי התיקים בהם אני מטפל. שמי רועי קופיקה ואני מכיתה ד'3 בבית ספר אילנות שבהרצליה. אני ממליץ לכם לקרוא את הספר טימי טעות. הספר מעניין, הוא מספר על הרפתקאותיו של טימי כמנכ"ל סוכנות הבילוש טעות אנוש בע"מ. הדבר שאותי הכי חיבר לספר הייתה הנחישות של טימי להצליח. הוא הקים חברה צבאית משלו עם כל הקשיים, עם כל הכישלונות. שום דבר לא עצר בעדו מלהשיג את רצונו פשוט, את המטרה שלו. בחיים עצמם אני נתקל בלא מעט קשיים להשיג את המטרות שאני מציב לעצמי. ואני באמת יכול לומר שטימי עזר לי לשנות את כיוון מחשבתי. וכל פעם שאני נתקל בקושי, במקום לוותר, אני מתעקש, נלחם, ומגיע להישגים. מהספר ניתן ללמוד המון על היכולות שכל בלש חייב שיהיו לו. הוא מלא בהרפתקאות בילוש. עוד בעיות בעבודה, בין שני חובבנים עובר בלש ישר אחד, נא לא לסחוט את הבלש, הפרק שקיוויתי לדחות זה שהוא עושה מפלצת, דואר זבל ועוד רבים אחרים. על הרפתקה אחת אני חייב לספר לכם. אורות הבמה. טימי איבד את הסוויגל של אמא שלו. זה שהיא לא הרשתה לו להשתמש בו. בשביל שהיא לא תגלה את המחדל, טימי מחליט לעלות הצגה עם מולי מוסקינס. מולי מאוהבת בטימי, מה שגורם להמון טעויות, בלבולים וצחוקים תוך כדי ההצגה. כשמולי שוכחת את השורות שלה ומתחילה לגמגם ולאלתר שטויות אחרות. אתם יודעים מה? אני אקריא קטע קטן מהספר, רק שתבינו על מה אני מדבר. טימי טעות. אף אחד לא מושלם.
כשהיא רואה את הארגז המהלך, היא מנטרת מתוך התרמוס שלי ישר על הפנים של רולו טוחס. רולו נכנס להיסטריה ומושך את הבוריטו המעופפת מעל הפנים שלו. אבל החתולה רודפת אחריו. אז הוא רץ בצרחות לתוך מחסן הגינה וטורק את דלת העץ. הברח החיצוני נופל בגלל הטריקה ונועל אותו בפנים. רולו צועק שיעזור לו, אבל אין לי זמן, כי תוך כדי שאני מסובב את הראש להתחמק מסילון של מי ממטרה, אני רואה את אמא שלי באמצע שביל הגישה, מתרחקת. אמא! אני צועק, אבל אני לא יכול לזוז, כי מולי מוסקינס תופס את הקרסול שלי בשתי ידיים. תעזבי אותי חתיכת אידיוטית! אני צועק על מולי, אבל בזמן שאני אומר את זה, עין שמאל שלי קופצת בעיוותות. ומולי מוסקינס חושבת שאני קורץ אליה. גם אתה אוהב אותי! היא צועקת ומשכת אותי בחזרה אל הקרקע. אני חנוק מנשיקות, ולכן אני יכול לשמוע רק באופן קלוש את מנוע המכונית של אמא שלי, שהקול שלו נעלם מהר מאוד בגלל הצרחות של רולו. אני לא רוצה להיות תקוע פה כל הלילה! רוצים לדעת מה קרה לרולו שננעל בחנות הסווגים, והאם אמא של טימי גילתה שהסווגי שלה הלך לאיבוד? והאם טימי נחלץ מזרועותיה הדביקות של מולי מוסקינס? קראו את הספר טימי